לדודה. הוא בורח בגלל לך ג'ג'ם. לדודה, לדודה. ג'ג'ם זוזי. קח. שב. שב. תראה מה יש לי. כן, כלב טוב. לתת לה? כן. תקראי לו. בואו בוא. לך לדודה. לך, קדימה. בוא אליי. לך לדודה. בוא. בוא. הוא יודע שגם לך יש. תקראי לו. בוא, בראוני, בוא. לך לדודה. בואו נא. שב. עוד חפיפים. מה? עוד חפיפים. אל תתני לו אחד. יאללה, קדימה, לך. בוא, בוא, בוא. תני לו בוא, בר שמן, פתוח, בוא. כאילו. מלא. טוב. בוא. בראוני. לך לדודה. בוא, בראוני, בוא. עוד. עוד. הרבה. הרבה. יכול לתת לו? הרבה. הרבה, אחד אחרי השני. בראוני, תראה מה יש לי. שב. תראה מה יש לי. כן, כלב טוב. שבי. כן, כלב טוב. נקניק? וואו, מי הביא לך את הנקניק? אני קניתי לבד. תודה, המצלמה שלך נגמר. עובדת? נגמר. נגמר.